קיץ 2023 לא עמד בסימן ניצחון מוחץ לצבא האוקראיני עברו ארבעה חודשים מאז תחילת מתקפת הנגד וקווי החפירות של רוסיה לא נפרצו למרות זאת חילופי אש וההתקפות בשטח ממשיכים נאטו ממשיכה לחמש את האוקראינים מנשקים מתקדמים כשאלו פוגעים בצי הרוסי בחצי האי קרים וכחלק מתוכנית על של נאטו ממשיכים לנסות להתיש את רוסיה שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את היום ה-587 למלחמה באוקראינה. בחזית קופיאנסק שבצפון מחוז לוהנסק הייתה בחודש האחרון לחימה רבה, הן האוקראינים והן הרוסים ניסו לפרוץ את קווי השני ללא הצלחה, כשהרוסים תקפו אווירית ובטילים יישובים בסביבה כולל העיר חרקוב דרומה לשם בין סיברסק לבחמות לא היה שום שינוי משמעותי בשטח ובמהלך ארבעת החודשים האחרונים האוקראינים שחררו רק 51 קילומטר רבוע סביב העיר בחמות בין אבדיבקה למרינקה ובו גם כן לא היה כל שינוי משמעותי ורק בחזית זפוריז'יה האוקראינים כן ביצעו פריצה מעבר לקו הביצורים הרוסי הראשון אולם כל פריצה כזאת מובילה למתקפת נגד רוסית והאטה של הכוחות האוקראינים בשטח כשהרוסים מתקנים ביצורים או פורסים שדות מוקשים חדשים. היעד ממשיך להיות אל עבר העיר טוקמאק אותה האוקראינים מפגיזים כדי לפגוע בלוגיסטיקה הרוסית. נער את דניפר שב לרמתו המקורית ועל אף הצלחה אמפיבית אוקראינית והנפת דגל המדינה מדרום לנהר באוגוסט גם כאן לא היה שינוי בשטח. האוקראינים כן הצליחו בספטמבר במבצע מיוחד לשחרר מספר אסדות ימיות להפקת גז ונפט שנכבשו על ידי רוסיה ב-2015 מה שמוכיח רמה צבאית גבוהה מצד קייב. חצי האי קרים הוא גולת הכותרת במטרות האוקראיניות בין היתר כדי להטביע את הצי השחור של רוסיה בשלושה עשר בספטמבר, עם עשרה טילי שיעוט מסוג סטורם שדאו ושלושה קשבמים, הם פגעו בשני כלי שיט רוסיים בנמל סבסטופול שהיו בתיקון. האחד הוא האונייה מינסק, והשני הוא צוללת רוסית חדשה מדגם קילו. הרס שני הכלים האלו הוא עוד מכה קשה לצי הרוסי תשעה ימים לאחר מכן, במתקפת טילים, הם פגעו במפקדת הצי בסבסטופול, מה שגרם לעשרות הרוגים ופצועים בקרב קציני חיל הים של רוסיה. המתקפות האלו לא צפויות להיפסק, כשב-22 בספטמבר, ביידן הצהיר כי ארצות הברית תספק טילי ATACM, בעלי טווח פגיעה של 300 קילומטרים לצבא האוקראיני, כך זו תוכל לפגוע בסבסטופול, מאודסה או מקולייב, ובעצם, בכל מטרה, בחצי האי קרים. התמיכה באוקראינים היא היעד המוביל של נאטו ולאור ההצהרות בפסגת נאטו האחרונה בווילנה על הרצון להחליש את רוסיה, לצרף את קייב לברית ולבנות את צבא תוך שחרור כל המדינה זה כבר ברור כי המלחמה תימשך אל תוך 2024. בעוד האוקראינים מקבלים את ענקי האברהמס הראשונים שלהם שר ההגנה הבריטי הצהיר כי בריטניה תתחיל לאמן חיילים אוקראינים במערב אוקראינה לאחר שבשנה האחרונה בשטח בריטניה אומנו 20 אלף אוקראינים בהכשרה צבאית בת חמישה שבועות. שר ההגנה הביע רצון לשיתוף פעולה מלא בין התעשיות הביטחוניות של שתי המדינות, בעוד שר ההגנה הקודם הצהיר בסוף ספטמבר על הצורך להגדיל את הסיוע לאוקראינים מטעם בריטניה ב-50%. הרוסים זכו לביקורו של קים ג'ונג און בחודש שעבר זה אמור לספק להם תחמושת ופגזים להמשך מלחמתם ומקווה כי הלחץ במזרח אירופה יפחית מהלחץ האמריקאי עליו במזרח אסיה בעוד הברית האמריקאית-יפנית-קוריאנית מתחזקת וישנה אפשרות להצטרפות קוריאה הדרומית לקוואד אנחנו נמצאים ערב מלחמת החורף השנייה בין שתי המדינות שברור לכל כי תימשך אל תוך השנה הבאה לקראת קרבות חדשים בשביל נאטו, צירופה של קייב לברית ושחרור חצי האי קרים תוביל לקיטורה של רוסיה כשהרוסים יצטרכו לאייש קו ביצורים באורך אלפיים קילומטרים לצד הגדלת תקציב הביטחון ומספר המשרתים באורך קבע למעשה בין 2015 ל-2021 תקציב הביטחון השנתי של רוסיה היה בממוצע 65 מיליארד דולר וב-2022 הוא היה 86 מיליארד דולר המשך המלחמה בטווח הרחוק אמור לפגוע בכלכלה הרוסית עד כדי ערעור היציבות הפנימית שלה על אף הרס רב בשדה הקרב, למשל לפי פרסום משרד ההגנה האוקראיני קרוב ל-300 אלף חיילים רוסים נהרגו ונפצעו והם איבדו כ-30 אלף רכבים צבאיים בין היתר, 5,000 טנקים, קייב לא מפסיקה להילחם. בתחילת אוגוסט, בצעד הסמלי ביותר שיכול להיות, הם החליפו את הסמל על המגן של אם המולדת. פסל פלדה זה, שנחנך ב-1981 ופונה מזרחה, מתנשא לגובה של 62 מטרים, ועל מגנו היה הפטיש והמגל. אוקראינה היא כביכול חלק מהעולם והתרבות הרוסיים, ועתה אותו סמל ישן הוסר, ובמקומו ניצב בגאון סמל הלאומיות האוקראינית, הדה-קומוניזציה בשיאה, כשהמלחמה הזאת רחוקה מלהסתיים. בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-587 למלחמה באוקראינה. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.